שלום לכולם, שמי ינאי, אני מתיקל, אני נמצא פה כבר משהו כמו 15 שנה, אני ארכיטקט, עובד בקבוצת הבקאנד, ומתי פעם אני גם נותן הרצאות, והאמת שאחת ההרצאות שנתתי לפני כמה שנים, או סדרת הרצאות, עסקה בדברים כאלה, איך לקחת אפליקציה שהיא די נראית כמו הבית הזה, היא אפליקציה מונוליטית, ומפרקים אותה לאוסף של microservices. האפליקציה עסקה בניטור אחרי ציי רכב, כלומר, יש איזשהו דיווייס שיושב בתוך המכונית, מתקבל אות מלוויין, דרך המפעיל הסלולרי, זה מגיע לסרבר, ואז יש את המנהל ציי רכב שיכול, שבעצם יכול לנהל את הצי. ככה נראית האפליקציה, האמת שכדאי לראות את זה אפילו בלייב שנייה. אז יש לנו פה את הרכבים שזזים על המפה. כשאני בוחר רכב, אז יש התמקדות במפה של אותו רכב. אפשר לראות את הטרייל עד אותו רגע. ותשימו לב לשני דברים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. יש פה סרוויס מסוים שמחשב את המהירות. אתם רואים פה, זה המספרים שרצים. ויש פה עוד סרוויס נוסף שמציג את הנהג שכרגע נוהג במכונית. עם השם שלו וכל הדברים. המודל גם נורא פשוט באפליקציה הזאת, יש לנו בעצם את ה-GPS'ים שמתקבלים בכל רגע ורגע, ה-GPS'ים האלה מוכוונים לאיזשהו device, ודרך זה אנחנו יכולים לגלות את הרכב, וכל רכב נוהג בו מן הסתם נהג, אז אנחנו יכולים גם לדעת מי הנהג לפי המידע שיושב כרגע בדאטאבייס. הפירוק למיקרו-סרוויסס הוא מאוד טריוויאלי, לוקחים את ה- לפחות על הנייר, לוקחים את הסרוויסים, מה שהיה לפני זה כי הם אוסף של מודולים, תולשים אותם כביכול מתוך האפליקציה המונוליטית, שימו לב שהאפליקציה כתובה בג'אווה, ובסופו של דבר, אנחנו אחרי שאנחנו מוצאים את רובם או את כולם, אנחנו מקבלים במקום האפליקציה שמופיעה בצד שמאל כג'אווה מונוליט, אנחנו מקבלים אוסף של מיקרו-סרוויסס כפרוססים שרצים עצמאית בצד ימין. עד כאן התיאוריה, הבעיה בדרך כלל היא בפרקטיקה, ואם נעבור רגע לתהליך שאנחנו עברנו לאורך השנים, אז אם בעבר היה לנו איזשהו Enterprise Application שהיה מבוסס על Spring ו-Tomcat ו-JVM, ומעל ה-Spring היה אוסף של libraries ו-frameworking כמו Hibernate ו-Spring Security, ולפעמים אפילו הסרבר הזה הריץ כמה אפליקציות, וה-memory היה יחסית גדול של ג'יגה, אולי יותר, וה-startup time היה עשרות שניות, אנחנו עברנו לארכיטקטורה של microservices שמרצים אפליקציה אחת בכל סרוויס, כמה מאות מגות לכל סרוויס כזה, בדרך כלל שינינו את זה לספרינג בוט, שהריץ עדיין את אותם פרמוורקים, זה עדיין היה נראה די דומה, רק ששיפרנו קצת את הביצועים, כלומר עבדנו כבר בסקל של שניות את הסטארט-אפ, והגודל של הזיכרון האוסף של מגות. והשאלה הבאה היא, למה בכלל ג'אווה? למה? הרי לאורך השנים ראינו עוד כל מיני אוספות, כמו פייתון וג'אווה סקריפט שנכנסו מאוד חזק בעולם של מייקרו סרוויסס, והסיבה היא שבתכלס, ג'אווה היא שפה שקיימת 25 שנה, מאוד פופולרית, ואנחנו נהנים מאוסף של אקוסיסטמס ולייבריז שהשפה עצמה נותנת, והרבה הרבה ארגונים, כשכתבו את האפליקציה המונוליטית הזאת, בעצם אמרו, טוב, בוא נשאר עם השפה, הצוות שלי כבר יודע ג'אווה, אני רק רוצה לפרק את זה לאוסף של סרוויסס. ואז אנחנו נהנים מאוסף של גודיז שהשפה מספקת, ללייבריז, והפרמורקים השונים, ובסופו של דבר לקחנו את הג'אווה פרוסס הזה, והכנסנו אותו לאיזשהו קונטיינר. הבעיה שבדרך כלל יש איזשהו מיסמאץ' בין העולם הג'אווהי, המונוליטי הזה שהיה בהתחלה, לבין המצב החדש. במצב החדש אנחנו בעצם, למרות שזה אפליקציה שמפורקת למייקרו סרוויסס כאלה, עדיין כל סרוויס כזה סורק, כל פעם שהוא עולה הוא סורק את כל הקלאסים שיושבים בתוך הג'ארים, שיושבים על הפייל סיסטם, הרבה הרבה מההתחול הזה שהתיישב בהתחלה כזיכרון נשאר לאורך כל חיי האפליקציה, והדבר הזה גורר זמן, כלומר זמן וזיכרון. כי סורקים את הקלאסים, סורקים את המתודות, את האנוטציות, וכל הדבר הזה, בסופו של דבר כמו שראינו, אמנם ירדנו מכמה עשרות שניות, אבל ירדנו לכמה שניות. וחוץ מזה שהסטארט-אפ טיים לוקח יחסית הרבה, הזיכרון שדיברתי עליו מקודם הולך ו... שתפח בהתחלה, נשאר עם חיי האפליקציה לאורך כל החיים שלה. זה אומר שאם אנחנו לוקחים את הג'אווה אפליקיישן, מכניסים אותה לאיזשהו דוקר, ומריצים את זה אחרי זה, אורזים אותה, סוגרים לה, אפילו מצמצמים לקחת את הזיכרון, מתוך תקווה שנוכל להריץ אוסף של פודים בקלאסטר של קוברנטיס, שהכל יהיה ג'אווה פרוססס שרצים, בסופו של דבר, אחרי שנועלים ובקוברנטיס אפשר לעשות, אפשר לצמצם את המקום שאנחנו מאכלסים את הפרוסס, מבחינת זיכרון, מבחינת CPU, סופו של דבר זה מתפוצץ, אנחנו מקבלים איזשהו פרוסס OOM כזה,
והפרוסס מת. והתוצאה של הדבר הזה היא לא נעימה. זה אומר שאם באפליקציות שמפורקות למיקרו סרוויס שמריצות גו, יש לנו הרבה הרבה כאלה, לעומת זאת Node.js יש לנו גם כן הרבה, כשאנחנו מרצים אפליקציות במיקרו סרוויסס, אנחנו יכולים להכניס מספר מצומצם של פודים לתוך הנוד של הקלאסטר. וזה לא נעים. חוץ מזה, אם אנחנו מחליטים לעבור לעולם של serverless ללמדה, אז גם פה אנחנו נתקלים בבעיות, כי אותם בעיות שדיברתי עליהם של boot time וזיכרון, שיחסית הם מאוד מאוד גדולים בעולם של Java, הוא הרבה יותר מצומצם בעולם של Python וJavaScript. כלומר, אפליקציות, כי כשהלמדה מתחילה, כשנגיד אנחנו רוצים ב-AWS, אז הזמן שנמדד שלפיו אנחנו בעצם הקוסט שעולה לנו אותה למדה שרצה, זה כולל הזמן התחול הזה של כמה שניות, וכולל הזמן ריצה, והזיכרון הגדול עליו שעליו דיברנו, גם עליו אנחנו משלמים הרבה, ובסופו של דבר, ג'אווה יוצאת כשפה שלא משתלם כביכול להריץ אותה בעולם של סרוורלס. וזה באמת מה שקורה בעולם של סרוורלס, אנחנו יכולים לראות שכשמריצים Node.js application או Python, זה הרבה יותר פופולרי מאשר מריצים ג'אווה, למרות שכשפה היא מאוד מאוד פופולרית, היא בין השלוש ראשונות, ויש לה נתח מאוד מאוד גדול, אבל בעולם של סרוורלס, תסתכלו, זה בערך כמו שפות שהן הרבה יותר נישתיות. ובדיוק למקום הזה מגיע קוואקוס. קוואקוס אומר, בואו נהפוך את השפה, שפת ג'אווה, לשפה שהיא סופר מהירה וסופר קטנה, ויש לו עוד הרבה הרבה יתרונות, שעליהם אנחנו נדבר בטק רדאר, בסדנה. דבר ראשון, יש לו לייב קוד, כשאני עושה לייב קודינג, אני משנה את הקוד, אוטומטית הקוד, מבלי לעשות ריסטארט לאפליקציה, אנחנו נהנים בלי לעשות ריסטארט מהקוד החדש, אפשר לעבוד במודל גם אימפרטיבי וגם ריאקטיב, גם את זה אנחנו נדבר על זה בסדנה, יש אינטגרציה להרבה הרבה libraries ופרמורקים, ואנחנו בגלל קוצר הזמן, אנחנו נתמקד רק בדבר אחד, שעליו התחלתי לדבר, שזה ה-fast time, boot fast time ו-low memory. זאת אומרת, אנחנו נתמקד בכמה דקות שנותרו רק בדבר הזה. אז בעצם זה אומר שאם אנחנו לוקחים את האפליקציה הספרינגית הזאת, שהייתה מייקרו סרוויסס, שרצה, כמו שאמרנו, בכמה מגות, מאות מגות של, כפרוסס, וכמה שניות כסטארט-אפ טיים, אנחנו בעולם של קוואקוס, אנחנו מקבלים סטארט-אפ טיים של מיליסקנדס, וגודל זיכרון כמה עשרות מגות. זאת אומרת, פה אנחנו כבר באמת משתבים יד ביד, כמו אפליקציות פייתון וג'אבסקריפט, עם כל האקוסיסטם שיש בג'אבה. התהליך עצמו שאנחנו עוברים, אנחנו לוקחים בעצם את האפליקציה שלנו, ומייצרים, בעזרת זה שאנחנו בזמן הבילד נותנים איזשהו פרופיל שנקרא נייטיב, והתוצר שלנו הוא בינריז, שאותם אנחנו יכולים להריץ על הלפטופ שלנו, או על מערכת ההפעלה שעליה קיפלנו את התוצר. עכשיו, הרבה פעמים, זה לא, סביבת הפיתוח היא לא סביבת הריצה, אני מפתח במק, וסביבת הריצה שלי היא בלינוקס, אז בשביל זה אפשר לעשות אותו דבר רק בעזרת קונטיינר. כלומר, בזמן הבילד נלקח איזשהו קונטיינר, נבנה executable, אבל הפעם לתוך לינוקס, כי הקונטיינר הוא לינוקסי, זה יכול להיות סנטוס או יובונטו, והתוצר יכול להיות בסופו של דבר דוקר עם ה-executable לרוץ בפנים, כך שבסופו של דבר אנחנו יכולים להריץ או executable על מערכת הפעלה, או דוקר שמריץ את אותו executable. אז בואו נעשה רגע השוואה, נניח שאנחנו בודקים את הספרינג בוט לעומת קוואקוס, אז הנה אותה אפליקציה, ניקח רגע שני סרוויסים פשוטים, זוכרים מה שדיברנו מקודם עם המהירות של המכוניות האלה, אנחנו מקבלים שני GPSים וזמן ביניהם, אנחנו יכולים לחשב מהירות, זה לא דורש דאטאבייס, סתם רסט סרוויס לכל דבר, והסרוויס השני מציג לנו תנק, שפה באמת אנחנו צריכים כבר לגשת לדאטאבייס, כי יש לנו את ה-Vehicle ID, ולפי ה-Vehicle ID אנחנו נביא את הנהג, אוקיי? אז את זה נעשה מול איזשהו דאטאבייס. אז אנחנו רואים שאם נעלה את הנתונים, אני הרצתי את זה גם בבית, אני קיבלתי בערך אותם נתונים, אפשר לראות פה סדרי גודל, גם מבחינת boot time וגם מבחינת זיכרון, וזה ממש בולט. מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות היא שאנחנו על אותו קלאסטר, אנחנו יכולים במקום להכניס את אותם ארבעה פודים של ג'אווה, אנחנו יכולים להכניס הרבה יותר פודים שכתובים בקוואקוס, כי זה native application שדורש הרבה הרבה פחות זיכרון. והשאלה הגדולה בשלוש דקות שנשארו לי, אני רוצה רגע להסביר בכמה מילים איך נעשה הקסם הזה, אז זה נעשה בעזרת שתי דברים. אחד, יש מה שנקרא AOT, כלומר, במקום Just In Time Compiler, וכשעובדים עם Quarkus, הוא בעצם סורק את כל הקוד שלנו, ואת כל התלויות שבו, את כל מה שיש ב-JDK, כל הנוטציות והכל,
לוקח רק את הדברים הרלוונטיים ושם אותם בזמן build. כלומר, כל מה שנעשה לפני זה בזמן התחול, תחשבו על זה ככה, סורקים את הכל, מצלמים את זה ומכניסים את המידע הזה כבייט קוד לתוך התוצר. הדבר היותר מעניין, זה אפשר לעשות גם בלי קשר לנייטיב. הדבר היותר מעניין זה שיש תהליך מתחת שנעשה בעזרת גרל VM. גרל VM זה מכונה או פרמורק שפותח על ידי אורקל, שיודע לעשות, לקחת ג'אווה קוד ולהפוך אותו לאקסקיוטבול, והוא הופך, מנקה בעצם את כל הקוד שאנחנו לא משתמשים, גם באפליקציה שלנו, גם מה-JDK וגם מכל הפרמורקים, ואנחנו נשארים עם אחוז קטנטן, שבריר קטן קטן של קוד, אם תחשבו על זה שאנחנו משתמשים מתוך ה-JDK. התהליך נראה ככה, לוקחים את הקלאסים, בזמן בילד מייצרים אופטימייזד ג'אר, פה אנחנו נחתכנים בריסורסים בערך בחצי, שאותם אפשר להריץ על JVM, והדבר האחרון, זה השלב האחרון, זה אפשר להריץ את זה על גרל VM כ-executable. טוב, פה יש תרשים שמראה בעצם מה קוורקוס עושה מתוך הגרל VM, יש לו הרבה קומפוננטים, אנחנו לוקחים רק את החלק האדום. השאלה הבאה היא, למה לא השתמש סתם רק בגרל VM? למה צריך את כל הקוורקוס הזה? למה לא לקחת את ג'אב פרוסס להשתמש בגרל VM? אז גרל VM בא עם המון המון limitations, הדבר אולי הכי מרכזי, אי אפשר לעשות dynamic class loading, כלומר אי אפשר לעשות class for name, לא עובד בגרל VM, זה אומר שלאו דווקא אנחנו עשינו זה, אבל כל הפרמורקים עצמם משתמשים בזה, כל האפליקשן סרבר, ספרינג, הייברנט, כולם משתמשים המון המון ברפלקשן וקלאס לואודינג, והדבר הזה לא עובד בגרל VM. השימוש בדיבאגר לא קיים בגרל VM, שימוש ברפלקשן מאוד מאוד מצומצם, ויש עוד כל מיני חסרונות, אי אפשר להשתמש בדינמיק פרוקסיס. בקיצור, חוץ מהלו וורד, אי אפשר לעשות הרבה עם גרל VM בפני עצמו, ופה בעצם נכנס קוואקוס. קוואקוס מהווה איזשהו פלטפורמה, איזשהו ממשק בין הגרל VM, ה-non-usable גרל VM הזה שדיברתי עליו מקודם, לבין כל ה-libraries וה-framework'ים, והוא עושה את זה בעזרת אוסף של extensions. בעצם יש המון המון עשרות ואם לא מאות extensions שמתממשקים לקוורקוס, וקוורקוס מגשר, עוד דקה, קוורקוס מקשר את כל העולם החיצון, את כל ה-framework'ים וה-libraries לעבר גרל VM, ואז אנחנו מייצרים את executable. סיכום של כמה שניות, אז אנחנו עברנו על כל היתרונות, יש לנו developer joys, hot deploy, כל הדברים האלה, אנחנו התמקדנו בעיקר בסופר פאסט וסופר סמול שקוורקוס מספק, את כל השאר אנחנו נראה בסדנה. שתי חסרונות שהייתי מצביע עליהם בכל זאת, זה אחד, לייצר את הבינריז הזה, לוקח, זה לא שנייה ולא שתיים, זה יכול לקחת דקה או שתיים, בדרך כלל כדאי לזרוק את זה בגלל זה לעבר הבילד סרבר, לעבר ג'נקינס שעשה את העבודה הזאת, וכשעושים, אם רוצים לעבוד בלמדה, אז מייצרים runtime, כלומר, בניגוד לפייתון וג'אבסקריפט שאפשר לערוך בתוך האדיטור בלמדה, אז פה צריך לארוז את זה לזיפ ולזרוק את זה לעבר הענן. זהו, אם יש שאלות? אוקיי, אז שאלו פה, כן, שאלו איך בעצם קוואקוס משתווה לספרינג. אז כמו שהסברתי בהרצאה, הוא יורד בסדרי גודל מבחינת ביצועים, ולכן גם הבוט טיים וגם הצריכת הזיכרון הרבה יותר טובה. ספרינג הרבה הרבה יותר בשל מצד שני. קוואקוס הרבה יותר חדשני ונותן יתרונות. עוד שאלות? טוב, תודה רבה.